תודה רבה לך, קרן, ושלום לנוגה בייסה, מתרגמת אותנו לשפת הסימנים. אנחנו נעסוק היום בהחלטה של בית המשפט העליון, אשר הרשיע את אהוד אולמרט בקבלת שוחד, ושלח אותו ל-18 חודשי מאסר, בנוסף לשמונה שממתינים לו מפרשת טלנסקי, שזה עוד צריך דיון בערעור נוסף בבית המשפט העליון, בפני אותו צוות שופטים. אנחנו נדון בסוגיה בהרחבה, באולפננו בירושלים, פרקליט בכיר, דן ויצחק, ערב טוב לך. ערב טוב ומבורך. ובאולפננו כאן בתל אביב, מימין לשמאל, עורך הדין אלעד פנחס מן הפרקליטות, ערב טוב לך. דוקטור אילי גולדברג, שהייתה מפקדת בית ספר בצוהר, וגם כתבה ספר בנושא הזה, ועכשיו היא בבית ברל. לאליעד שרגא, יושב ראש תנועת איכות השלטון. וליובל יועז, פרשן משפטי בכיר ומרצה בנושאים האלה. קודם כל תתאר לנו בקצרה מה בעצם הוחלט היום בבית המשפט העליון בראשותו של השופט סלים ג'ובראן. הרכב של חמישה שופטים של בית המשפט העליון בעצם פוסק בערעורים של הנאשמים השונים בתיק הולילנד. לגבי חלקם הוא מקבל את הערעור, מפחית את מספר האישומים שבהם הם הורשעו. כתוצאה מכך גם עונשי המאסר, גזרי הדין שלהם מוקלים, מופחתים, בעניינו של ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, שהורשע במחוזי בשני אישומי שוחד. העליון מזכה אותו מהאחד, משאיר את הרשעתו באישום השני, וכתוצאה מכך גזר הדין של אהוד אולמרט מופחת משש שנות מאסר בפועל לשנה וחצי מאסר בפועל בלבד, שאותם הוא יתחיל לרצות בעוד כחודש וחצי. בוא רק נדבר לאחד מהנאשמים. לגבי לופוליאנסקי נקבע שהוא ילך רק לשישה חודשי מאסר, למרות שנכתבו עליו דברים קשים. נכון. על מה שהוא עשה. נכון. זאת אומרת שעכשיו כל אדם שהוא לקה בסרטן יוכל לבקש להשתחרר מבית הסוהר למעצר בית. שישה חודשי עבודות שירות, כלומר מאסר בפועל, אוקיי. שיומרו בעבודות שירות. אכן, משש שנים לשישה חודשים זה הפחתה מאוד מאוד משמעותית, על אף שהרשעתו נותרה על כנה. ובהקשר קונקרטי של לופוליאנסקי, בעצם בית המשפט העליון אומר שמצב בריאותי חמור הוא עילה לעונש סימבולי, גם בעבירות חמורות של לקיחת שוחד. איך אתם בפרקליטות רואים את ההחלטה הזאת? אתם מאוכזבים? שמעתי עכשיו את ליעד, את ליעד בן ארי, שניהלה את התביעה יחד עם יוני תדמור בבית המשפט המחוזי. אני לא חושב שאפשר לומר שאנחנו מאוכזבים. מה אפשר לומר? אפשר לומר שאנחנו ברגשות מעורבים. הרגשות המעורבים הם עצב מצד אחד על כך שבית המשפט העליון נתן בעצם את החותמת הסופית לכך ששורה מאוד ארוכה של אנשי ציבור נטלו שוחד, ושורה לא מבוטלת של אנשי עסקים נתנו להם את השוחד. טוב, כל אלה הרשו, גם אם הורידו לאביגדור קלנר משלוש שנים לשנתיים. הקושי הוא שיש חותמת סופית לכך שהייתה פרשת שחיתות כל כך משמעותית במדינת ישראל. זה הקושי. השמחה היא על כך שהוכח שמערכת החוק במדינת ישראל לא חוששת להעמיד לדין עבריינים, נשואי פנים ככל שיהיו, ובתי המשפט לא חוששים להרשיע אותם. השופט הנדל, אני חושב, אני יצא לי לכוון בתחושה הזאת, שהיא תחושה שמלווה אפילו עוד מפסק דינו של כבוד השופט דוד רוזן, יצא לי לכוון בזה לדעת גדולים, כבוד השופט הנדל, שאמר היום שיש קושי בכך. היום, אותו יום שראש ממשלה לשעבר נשלח לכלא, הוא יום שחור. אבל הנדל היה הכי בעד אולמרט מכל השופטים. כן, והוא עדיין צריך לזכור שהוא הרשיע אותו בפרשת 60,000 השקלים. זה כולם הרשיעו, זה פה אחד. נכון. בוא רגע תראה מה אולמרט אומר היום בבית המשפט, כאיל אחרי פסק הדין. הופיע היום כמי שמרוצה מפסק הדין, למרות שהוא יודע שהוא הולך ל-26 חודש, 18 פלוס 8, ברוטו 26. אוקיי, אני הייתי מקבל 60,000 שקלים שוחד,
בוודאי, בוודאי, אם הייתי ראש ממשלה לשעבר, ואם היו נגזרים עליי 18 חודשי מאסר, לא הייתי מרוצה, אבל זאת עבדה אישית. עורך הדין אבי יצחק, מה אתה מרוצה מפסק הדין? אתה חושב שהוא משקף את המצב? אתה חושב שהוא מציג את אולמרט כמנצח, כמפסיד? מה עמדתך? אני רוצה להגיד קודם כל באופן כללי, אני כאזרח כמובן מאוד מאוד עצוב, מפני שפה התגלתה פרשת שחיתות קשה, לא רק אולמרט, כל הסובבים, ושמי שהגיע לדרגה של ראש ממשלה הולך לבית סוהר, זה הרי דבר היום. מצד שני, כמשפטן, אני שמח, מפני שאני חושב שבית המשפט העליון הצליח להחזיר אותנו לכללים הטובים והישנים של המשפט הפלילי. כלומר, אתה לא מרשיע אדם, גם אם אתה חושב שהוא עבר את העבירה, על סמך אינטואיציה, על סמך הרגשה, על סמך סברות, אלא אבל גם השופט במחוזי דוד רוזן לא אמר שהוא מרשיע על סמך אינטואיציה. הוא האמין לאחד, הוא אמר על אולמרט שהוא משקר בעדות, הוא אמר על דחנר מה שאמר. יכול להיות שבית המשפט העליון לא התרשם כמו רוזן, אבל גם רוזן לא אמר, אני מקבל החלטה על סמך אינטואיציה, לא, אלא אני מגיע למסקנה שזה כך וכך, והעליון לא קיבל חלק מן המסקנה. אני לא מסכים לניתוח הזה. אני חושב שהוא כן פעל יותר לפי רגש, יותר לפי אינטואיציה, מאשר לפי הראיות שהיו. כלומר, הוא הסתמך על כל מיני השערות, סברות שהן מאוד סבירות, מאוד סבירות, אבל הן לא מספיקות להרשיע במשפט פלילי, ואני חושב שהשופט הנדל, שאליו הצטרפו ארבעה שופטים, הוא ממש... שלושה שופטים, הוא ממש קלה ללב העניין כאשר הוא אמר שהמלחמה בשחיתות היא דבר מאוד מאוד חשוב, אבל לא פחות חשוב. בוא. לשמור על הכלל היסודי המבטיח את חירות הפרט, שאדם לא יורשע אלא מעל לכל ספק סביר. בוא נשמע רגע עכשיו, אולי אני כרגע כן אצליח לשמוע את אולמרט. הנה הפרשה הזו, באישום המרכזי הזה בית המשפט מזכה אותי ומסיר אבן כבדה מעל ליבי. יש לי סיפוק מן העובדה שטיעוניי נתקבלו ושלא היה לי שום קשר לעניין הזה. וכמובן שזה חצי הכוס המלאה. חצי הכוס הריקה מאכזבת, מכבידה, מצערת אותי מאוד. בין היתר, כפי שאמרתי, משום שאני מעולם לא ביקשתי, מעולם לא קיבלתי שוחד, ומצד שני, יש החלטה של בית משפט עליון, כל חיי כיבדתי את בית המשפט, נהגתי על פי הכרעותיו, הערכתי את תפקידו ולא שיניתי מדעתי גם ברגע זה. תודה רבה לך. אתה מבין? אולמרט ממשיך לומר שהוא לא לקח שוחד, אבל שמעת את הדברים. בעצם נוצרה איזו הרגשה שהוא הצליח, הוא מנצח, הכל בסדר. כן, אתה יודע, גם ראינו אותו אחרי ההכרעה בבית המשפט המחוזי בעניינו של טלנסקי. גם שם הוא טען שמעולם הוא לא קיבל מעטפות, למרות שנכתב בפסק הדין שהוא קיבל מעטפות. אז גם פה הוא לא לקח מעולם שוחד, למרות ששופטי בית המשפט היו חמישה שופטים. היום היה לו הצלחה. הייתה הצלחה בהחלט בכל הנושא של הפרשה שקשורה לאותם 500 אלף שקל, אבל אותי מה שמטריד דן, ואגב אני לא מסכים עם מה שדן אבי יצחק אומר, כי אני לא חושב שהשופט רוזן פעל לפי אינטואיציות. יכול להיות שהוא שקל לא נכון את הראיות, איזן לא נכון בתוך הראיות, אני, ועל כך סברו שופטי בית המשפט העליון שצריך לתת משקל אחר לאותן ראיות שיש בתיק, בוודאי לא על אינטואיציות ותחושות, לא נראה לי שזה המקרה הנכון. לגופו של עניין, מה שאותי מפתיע, זה שבסופו של יום, אם לאותם חמישה שופטים של בית משפט עליון, לפחות לארבעה, היו ספקות, היה איזשהו ספק ספקה לגבי התשתית הראייתית שנמצאת בתוך התיק. מופלא מבינתי כיצד כששולה זקן הגיע לעסקת טיעון,
וראיות נוספות נוספו. הם הסכימו לקבל ראיות נוספות בעניין של טלנסקי. בעניין של טלנסקי, והורו להוריד את זה בחזרה לבית המשפט המחוזי. ואז התהפך פסק הדין. בעניין אולמרט, ששם יש כמה ראיות קריטיות לגבי השיחות של שולה עם דחנר, ובעצם עובדה ששולה מאשרת את זה שדחנר אומר תודה, היא מעבירה גם שיחת טלפון מדחנר לאולמרט, הזה שדחנר, אולמרט מודה לדחנר על העברת כסף לאחיו. יש ראיות חדשות שהיה אפשר להביא אותן והיה אפשר להסיר את אותו ספק. לכן שיש פה איזשהו סוג של דיפרנציאליות, חלק מהראיות מביאים, חלק מהראיות לא מביאים, חלק מחזירים לבית משפט כמה, חלק לא, בעייתי בעיניי. אתה גם שותף לביקורת הזאת? אני... הפרקליטות זאת אומרת. לא, א', לא קראתי את כל 950 עמודי פסק הדין. מעבר לזה, אני לא חושב שאני, בטח לא בשלב הזה, בעמדה להעביר ביקורת על שופטי בית המשפט העליון. אני מאוד מודה לך על השתתפותך בתוכנית עד כה. כן, תראה, בהמשך לדברים שאומר פה עורך דין אליעד שרגא, צריך להקשיב לשולה זקן ולדברים שהיא אומרת בנוגע לאותו אישום בשוחד של 500 אלף שקל ליוסי אולמרט, אישום שממנו אולמרט היום זוכה, כדי להבין שבסופו של דבר, מה שישאר בהיסטוריה, בהנחה שהיום זה סוף פסוק, לא יהיה עוד גלגול, לא יהיה כאן דיון נוסף. מה שישאר בהיסטוריה המשפטית בתיק הולילנד, באישום של אהוד אולמרט, זה פסק דין שלא משקף את המציאות. כי אם שולה זקן הייתה מעידה בזמן במשפט הולילנד, עדות אמת, את הדברים שהיא אומרת היום, אולמרט היה מורשע גם באישום הזה. אתה עושה לעצמך חיים קלים, יובל. למה? משום ש... היא לא העידה בזמן, מה לעשות? אם היא הייתה מעידה ביום הראשון, אז כל הסיפור היה נראה אחרת. היא לא העידה ביום הראשון, היא הגנה על אהוד אולמרט כמעט עד הסוף. נכון. עד הרגע שבאמת החרב הייתה מונחת על צווארה אצל דוד רוזן, ובזכות דוד רוזן הייתה עסקת הטיעון, אין ספק. לא בזכות אף אחד אחר. אבל מה שאמר לך אליעד שרגא, אמר לך דבר אחר. הוא אמר לך, מי שהיו הראיות, למה הם הסכימו לשמוע את הדברים שהיא אומרת בעניין טלנסקי, מעטפות הכסף, שאז מתברר כמובן שהדברים של אולמרט שלא היו מעטפות כסף הם הבל ועורות רוח, ומצד שני הם לא מסכימים לשמוע מאותה אישה, מאותו מקור, בעניין הולי לנד, אם הם עצמם יש בליבם ספק, אם אין בליבם ספק והם רוצים להרשיע ברוך, אבל אם יש להם ספק, למה הם לא רוצים לשמוע? אז אני אענה לך. תראה, ההחלטה שלא לאפשר את עדותה של שולה זקן במשפט הולי לנד בערכאה דיונית, בשלב כל כך מאוחר, אחרי שלב הסיכומים ובואכה פרסום הכרעת הדין, הייתה החלטה סבירה, החלטה של שופט זה מעשה יום ביומו, אי אפשר להעביר ביקורת על החלטה דיונית מהסוג הזה. החלטה הגיונית, אבל... בטלנסקי זה היה יותר מאוחר, זה כבר היה לקראת סופו של הערעור, אז הם הרשיעו, אז הם הרשיעו. זאת החלטה סבירה. גם זאת החלטה סבירה. אבל תראה, כשמדובר באותם ראיות, כשמדובר באותו אדם, למה במקרה אחד להחזיר לבית משפט מחוזי? מערכת אכיפת החוק, במובן הרחב, עשתה פה הנחת סלב פעם נוספת לראש הממשלה לשעבר אולמרט, בעצם העובדה שעדותה של שולה זקן לא נקלטה לחומר הראיות בנוגע לאישום הזה, בנוגע ל-500 אלף שקל, בדיוק כפי שבית המשפט העליון היום עשה הנחת סלב לראש הממשלה כאשר הוא גזר את עונשו על עבירה של לקיחת שוחד, עונש של שנה וחצי מאסר בפועל, זה רף ענישה שמשדר מסר מאוד בעייתי. זה כבר משהו אחר. אתה מסכים עם זה, דוקטור חיים משגב, שהצטרפת אלינו עכשיו, ושלום לך? שלום לכם. אני לא מסכים שהייתה פה הנחת סלב. אני חושב שבדיוק... בניזריך חטף על זה בעליון שהוא 4 שנים. אני חושב שבדיוק הפוך. קודם כל בואו נתחיל בתחילת הפרשה. איך היא התחילה? הוגשה בקשה לעדות מוקדמת. לא, לא. פרשת טלנסקי. סליחה. שנה וחצי לפני שהוגש כתב האישום שם. סנגורים נתבעים לחקור בחקירה נגדית את משה טלנסקי. בלי כתב אישום, בלי חומר חקירה. היה להם חומר חקירה. לא, היה חלקי לגמרי. אנחנו לא בטלנסקי, אנחנו בהולילנד היום. סליחה שאני אומר לך, בגלל זמן הקצה, לא שאני רוצה להפריע לך. אנחנו מדברים עכשיו בהולילנד, אל תחזיר אותנו לטלנסקי. למה? כי זה לא הדיון היום. עניין בעניין קשור. נגרמו פה עוולות. תראו, אני רחוק פוליטית. דוקטור מסגב, תראה, הרי יהיה עוד דיון בטלנסקי. אבל... כסנגור, איך אתם יכולים תחת אותו דגל של לחימה בשחיתות, אליעד שרגא, אתם לא יכולים לעשות את כל העוולות הללו. אני עשיתי איזה אחלה. הנחת סלב. אני אמרתי הנחת סלב, אתה שמעת אותי אומר הנחת סלב? לא אתה.
אז יובל יואל, לפחות תדייק מר מסגב, דוקטור מסגב. תראו, חברים, אני מבין שאני נמצא פה במיעוט. לא, ממש לא. אני נמצא פה במיעוט, אבל נעשו פה עוולות. קחו למשל את אדון דחנר, זיכרונו לברכה, מעיד אדם, ואין אפשרות לסנגוריו של אהוד אולמרט לחקור אותו חקירה נגדית. כי הוא מת. כי הוא מת. כי הרגו אותו, כן. ואז אין ראיות. תקום הפרקליטות ותגיד, אין לנו עד. אי אפשר לחקור אותו בחקירה נגדית. אנחנו חוזרים בנו מן האישום. למה הם צריכים לחכות? אם היו חוזרים בהם האישום, אז גם לא הייתה הרשאה לאולמרט עכשיו בעניין ה-60 אלה. בדיוק. אז זה מה שאתה רוצה? אז אתה חושב שזה הנעשה צדק? אני חושב שקודם כל, אנחנו, כמו שאמר דן אבי יצחק ידידי, אנחנו לא יכולים לוותר על כל הזכויות שיש הנאשמים. זה ברור. הפרקליטות הפכה לצד במשפט הזה. כמו גם בפרשת זדורוב. מה לא, לעשות? לא, עזוב את זדורוב. לא, לא, לא. היא הפכה לצד. אני שמעתי לפני כמה ימים את פרופסור מרדכי קרמיצר. אומר, השיטה האדברסרית הופכת את הפרקליטות לצד. הם חייבים לחזור עם ניצחון. וזה מה שקרה כאן. הבנתי. כל האמצעים היו קשרים. גם הצדקת שולה זקן הפכה פתאום לעדת מדינה, למרות שעניינה היה הרבה יותר חמור מעניינו של... דנה ויצחק, בהנחה שאתה בקיא בפרטים האלה שכעת העלו שרגה ויובל יועז, איך אתה מסביר לעצמך שאותו הרכב, אותם חמישה שופטים, מוכנים לשמוע את העדויות המאוחרות של שולה ואת הקלטות המאוחרות של שולה בניין טלנסקי, ולא מוכנים לשמוע בהולילנד אם יש להם ספק עם ההרשעה של רוזן מוצדקת? אם יש להם ספק, למה שהם לא ירצו לשמוע כמו בטלנסקי? ההסבר הוא פשוט מאוד. כן. שולה זקן, היא איננה עדה מהימנה. מה שהיא אומרת לא שווה כלום. יש הקלטות. עכשיו, ההקלטות התייחסו לנושא ישירות, אני מתכוון. יש בהם כמובן אלמנט של טענה של שיבוש שיכולה להשפיע בעקיפין. אבל במישרין, ההקלטות לא התייחסו לפרשת הולילנד. הן התייחסו ישירות לנושא של המעטפות, לעדות הקודמת שאומר... לא, אבל יש גם חומר אחר שבית המשפט העליון לא רוצה לשמוע, הוא לא רוצה להורות לבית המשפט המחוזי לשמוע, שקשור בהולילנד. אני נותן את התשובה. יש אימיילים. אני נותן את התשובה. החומר שבהקלטות, שהוא אפשר לקרוא לו מלכת הראיות, זה חומר חד משמעי, כן. הוא לא התייחס להולילנד. עכשיו, כל ההליך הזה של קבלת עדות נוספת, בשלב כל כך מאוחר, ולא רק סתם קבלת עדות נוספת, אלא עדות נוספת לא כדי לזכות נאשם, שאז אתה יותר גמיש, אלא כדי להרשיע אותו, אחרי שהוא עבר שבעת מדורי גיהינום של משפט כזה ממושך, זה דבר חריג. ברור. חריג מאוד. עכשיו, הם ראו לנכון לעשות יוצא מן הכלל, משתי סיבות. א', היה להם כנראה ספק גדול לגוף העניין, ושנית, הייתה להם ראייה מוחצת של הקלטה. זה לדעתי מה שהשפיע. תודה. זה לא היה קיים בהולילנד. תודה. אני אחזור אליך מיד אחרי התשדירים. מיד אנחנו נחזור לדיון המשפטי, אבל אני רוצה רגע לראות בכל זאת, אהוד אולמרט ב-15 בפברואר יהיה אסיר. ואת פיקדת על בית סוהר, אמנם בית סוהר לנשים, נכון? לא, לא. גברים? גברים, לא נשים. וואלה. בכלל לא. על איזה ונוער, פיקדת? ונוער. אוקיי, אוקיי. גברים ונוער. תגידי, באיזה תנאים יחזיקו את אולמרט? למשל, המאבטחים שלו ילכו איתו לכלא? זאת אומרת, לא, ישמרו עליו... לא, שירות בתי הסוהר... שירות בתי הסוהר מיומן בלהחזיק אסירים מכל הגוונים ומכל הסוגים. אוקיי. והוא לא היחיד, אמנם הוא ראש ממשלה ויש בו תנאים מסוימים שצריך להתחשב בהם, אבל יש אסירים שתמיד צריך להתאים את הסביבה... אז מה אתה משהו צריך? מה אתה משהו צריך? הוא צריך הבטחה, ושירות בתי הסוהר יודע לתת הבטחה, יש חומות, יש סורגים, יש סוהרים, יש כלבים, יש הכל, המערכת מוגנת. הם צריכים לחשוב על האנשים שיהיו סביבו. אז הוא לא יהיה באגף של 100 איש, הוא יהיה באגף של 20 אנשים, כאשר... בימונים זה אגף מיוחד. יש אגפים קטנים. אוקיי. אנשים מוחזקים שנים ארוכות, בתנאים מוגבלים יותר, ומה, הוא יחיד שמחזיק סודות? היו לנו גם אנשים אחרים מהמוסד. יש את משה קצב.
אבל שמים כל אחד... לא מחזיק שום סוד. בסדר, אז... רק את הסודות של עצמו. אז המערכת יודעת לתת מענה. כמה שאתם ציניים. לא, המערכת יודעת לתת מענה, והשב"כ יבדוק את מי שיהיה איתו, ויחליטו איפה הוא יישב, מה... אבל למשל, איש כזה יקבל תא יותר רחב, יקבל עוד מכשיר טלוויזיה. מוכרח לקבל. למה מוכרח? הנחת סלב, כמו שאומרים. אין הנחות סלב בשב"ס, אני אומרת לך. אין, אך יש לחצים, זה נכון. והיו תקופות שאנשים לא עמדו בלחצים. אנשים שהסוערים לא עמדו. דרי יספר לך איזה הנחות סלב הוא קיבל. אבל אם אני זוכרת נכון, איזה לחצים היו מהסביבה. אבל אני לא באה לשפוט מה שהיה אז. אני מדברת היום, ובתקופה שאני פיקדתי, ואני אומרת לכם, אסירים מגיעים לכלא, מתפקידים בכירים, ומשתלבים בתוך סדר היום של בית הסוהר, כמובן כל אחד במיקום שמתאים לו. אני כבר... מזכירה שהיום גם עושים מיון מוקדם. מה זה מיון מוקדם? זאת אומרת, כל אסיר שבא מבחוץ, לא מתוך בתי המעצר, מגיע לוועדת מיון מחוץ לבית הסוהר, ומבדים איתו מה הבעיות, מה הצרכים, ועדת מיון מחליטה, והוא מתייצב בבית סוהר, בחרמון, במעשיהו, באיפה שהוא הוא יצטרך ללכת עם מדי אסיר? בוודאי. ואם הוא יצטרך ללכת, לנסוע לירושלים לדיון בהמשך הערעור בפרשת מעטפת הכסף בנטלנסקי? הוא יצטרך ללכת, אגב, יש מצבים... אבל שולה כשהעידה היא לא לבשה בגדי אסירה. רגע, יש כשאתה בא, כשאתה נאשם, אתה יכול לנסוע בבגדי אזרח. עכשיו, כשהורשעת ואתה נוסע בתיק שבו הורשעת כבר, אז אתה נוסע בבגדי אסיר. רוב האסירים נוסעים בבגדי אסיר, תלוי בסטטוס שלך. אבל בעיקרון כל האסירים מקבלים את אותה התייחסות ונוסעים באותו מסור, באותה דרך, וגם כן, הוא ייכנס לכלא, הוא יצטרך לעמוד ליד המיטה בספירה, הוא יצטרך לבצע הוראות שנותנים לו הסוהרים באגף, ונראה לך מוזר, אבל זה קורה בפועל. ואם לא יעשה? אז יהיו סנקציות שהוא יצא לחופשות. מה, ישים אותו בצינוק? לא, אני לא מאמינה שהוא יגיע למצב כזה. האנשים האלה לא מגיעים למצב כזה. אז יש מחאה, ובסוף מיישרים קו. Okay. למה מיישרים קו? כי זה אנשים רציונליים שמבינים שיש לו כמה שנתיים וחצי לשבת, אז הוא מתארגן בהתאם ל... בוא נדבר קצת על העתיד. אתה בעד זה שהוא יקבל חנינה כמו שעמית סגל כן, מציע היום? כן, כן, כן. זה לא ספק. זה לא ספק. למה? כי הוא... כי הנחת סלב, כמו שאומר לבד. הנחת סלב. אני לא מאמין שהנשיא הזה, עם כל הקשיים שמסביבו, יאתר לבקשת חנינה. לא יאתר. יש להניח שהפרקליטות תתנגד. ובלי חתימת קיום של שר המשפטים וכולי וכולי, אבל... אני רואה אפשרות שאילת שקד כן תרצה חנינה, אבל צריך להתגבר על רובי ריבלין. רובי ריבלין לא ייתן חנינה. קודם כל צריך המלצה של מחלקת החנינות במשרד המשפטים, ולא תהיה המלצה כזאת. למה שלא תהיה המלצה? למה שלא תהיה המלצה? כי אין למוזג לא מלר... אין למוזג לא מלר... אנחנו לא יודעים לשמה... ניתנו 60,000 שקל האלה. אנחנו אפילו לא יודעים. כלומר, חנינה במתכונת של ערעור נוסף, כי אתה גם לא מאמין להרשעה. שלח לחמך על פני המים. מה זה 60,000 שקל? על זה שנה וחצי. בואו נביא בחשבון את כל מה שהוא עבר במשך אינספור, את העובדה שהוא סולק מלשכת ראש הממשלה. אתה סומך את ידיך על הזיכוי, על ארבעת שופטי הרוב בבית המשפט העליון שזיכו אותו מאישום אחד. למה אתה לא סומך את ידיך? אני סומך, אבל אתה מותר לי לחלוק. למה אתה לא סומך את ידיך על חמשת השופטים שהרשיעו אותו, הרשיעו ראש ממשלה בישראל בלקיחת שוחד? כן. כן, אני... כן, מה כן? למה אתה לא סומך? אתה במשך שנים עמדת על הגדרות, אתה הופעת נגד דרי, אתה הופעת נגד פנחסי, אתה היית ראש חץ במלחמה בשחיתות, ופתאום כשראש ממשלה לוקח שוחד, אתה זה... אבל אני לא מדבר על שחיתות כאן, אני מדבר על הגינות משפטית. לא הייתה כאן הגינות משפטית כלפי אולמר. לא הייתה הגינות משפטית. לא הייתה הגינות משפטית. נגד דרי הייתה הגינות משפטית? גם לא. לא, אז יפה. גם לא, מה לעשות? למה לא אמרת שם בשייגת אריה וצעקת? גם שם היה מדינה מפוקפק לגמרי. וגם שם הפרקליטות... ונגד דירסון? הוא לא יודע. נו, באמת. רבותיי, רגע. עכשיו לאט לאט כי יש לנו מעט זמן. אתה, מה אתה אומר על חנינה? No way. ואתה? לא, בוודאי שלא. זה יהיה מסר איום ונורא לשלטון החוק, לעיקרון השוויון בפני החוק. לבקש חנינה צריך לבקש ולהצטער ולהודות במה שהוא עשה. הכרה בחרתה, זה הכלל הבסיסי. ואם הוא יפנה, אז ישקלו, אבל הוא צריך להודות. הוא צריך להודות. להודות ולהביע חרתה, זה לא יקרה לעולם, כמו שזה לא קרה עם קצר. אז אני אומר לכם שהביקוח הזה הוא מיותר,
ותכף אני אשאל גם בכל זאת את דנה ויצחק מה הוא חושב בעניין, הוויכוח הזה מיותר, אני לא רואה את אהוד אולמרט מביע מודה באשמה ומביע חרטה. דנה ויצחק, מה אתה אומר? אם בכל זאת תהיה נכונות כזאת של אולמרט להביע חרטה, אז אתה בעד לתת לו חנינה? אני חושב שאין עילה משפטית לתת חנינה. כמו שנאמר, צריך לשמור על עיקרון השוויון של כולם. יכול להיות נימוק אחד בעיניי לחנינה, כלומר נימוק שבית המשפט לא שקל אותו. דהיינו, אם באמת יתברר שהחזקתו עם הסודות העצורים בקרבו בבית סוהר היא סכנה. למי? סכנה למדינה. אז כמובן שאפשר לשקול את השיקול הזה, כי זה לא שיקול שבית המשפט שקל. זה יהיה פטור מציות לחוק לראשי ממשלה. מעבר לכך... שמע גם מה אמר לך יובל יועז, תענה לו רגע. לא, זה לא נכון, מפני שאני שוב חוזר ואומר, אם בית הסוהר, התנאים שם אינם מאפשרים את זאת, אבל הכינו אגף מיוחד לצורך הזה. נכון. הכינו אגף מיוחד. אם לא יאפשרו הפעם את התנאים, אם לא יאפשרו הפעם להכניס ראש ממשלה לכלא, הם כנראה לא יאפשרו לעולם. זה יהיה פטור מציות לחוק לראשי ממשלה. לכן אני אומר... אתה מגזים, יובל, אתה מגזים. אני אומר... דנה ויצחק, המשפט האחרון שלך. אני אומר, לכן אני אומר, זה לא מעשי, מפני שאני מבין ששלטונות הכלא סבורים שניתן להחזיק אותו ללא סכנה. תודה. אבל מעבר לכך, אין עילה לחנינה. תודה. שמולי, יש לי עוד משפט או לא? תגידי את אם את בעד חנינה. אני, מה זה אני בעד חנינה? אם הוא יתחרט ויגיש בקשה כמו כל אחד אחר, ישקלו את הבקשה שלו. תודה לך גברתי ותודה לכם רבותיי. תודה. ותודה שהייתם איתנו בערב חדש של, של החינוכית. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, לכתוב לנו, לעשות שייר לרעיונות שאהבתם. תודה לנוגה ביי שתרגמה אותנו לשפת הסימנים. ומחר יהיה כאן אראל סגל. ערב טוב.